אנחנו נעסוק היום בנושא של מידת הגאווה מול מידת הענווה. האדם נמשך למידת הגאווה בגלל שהיא נותנת לו סוג של ערך. הוא חושב שככל שהוא מתגאה יותר ומייחס לעצמו את החשיבות ואת העוצמה ואת השלטון ואת ההצלחות, הוא הופך להיות בעל ערך גבוה יותר ומרומם יותר. האמת היא שמידת הגאווה נותנת לאדם רק אשליה של ערך. האדם שהוא ענב, הוא מכיר את מקור הכוחות שלו. הוא יודע שהוא שייך לדבר גדול ונעלה ממנו. למי שאמר והיה עולם, למי שברא אותו, למי שנתן לו את הכישרונות, את היכולות, את הגוף, את הנפש, את האומץ, את הרצון. כאשר אדם משייך את עצמו למי שברא אותו, הוא מתמלא ערך, הוא שייך אל הכל. הזוהר אומר, מי שהוא קטן הוא גדול, ומי שהוא גדול הוא קטן. זאת אומרת, כאשר אתה חושב שאתה גדול, אתה בעצם מנתק את עצמך מכל הסביבה שלך, כי אתה חכם, אתה מוצלח, מהמשפחה, מהקהילה, אתה יוצר איזשהו בידול, איזשהו ניכור, הכל מסובב סביבך. זה נראה לך שאתה גדול, אבל באמת, מה אתה מול עולם שלם, מול אנשים, מול כל ההיסטוריה, מול העתיד? אתה כלום, דרך אדם אחד. לעומת זאת, הענווה מחברת אותך. הענווה היא סוג של השתייכות, של התחברות. אתה מתחבר לאנשים מסביבך, לקהילה מסביבך. אתה מתחבר לבורא עולם. החיבורים האלה יוצרים בך המון המון כוח, המון המון ערך. הערך שלך הוא ערך מוחלט. הוא נובע מזה שאתה יציר כפיו, שאתה יש בך רוח מהבורא יתברך. זה ערך מוחלט. זה ערך שהוא לא תלוי בהצלחות שלך, הוא תלוי במהות שלך. כמובן, ככל שתפתח את האישיות ואת המעשים, ואת הרבה בתורה המעשים טובים, הערך שלך עוד יותר גדל ועוד יותר גדל, אבל הוא ערך פנימי, לא תלוי מבחוץ. לכן, הידבקות במידת הענווה, הידבקות בהשתייכות אל החברה, אל העם, אל המקור של הכל, היא מגדילה פנימית את הערך של האדם, והופכת אותו להיות מלא מלא ערך. השחרור מהגאווה ומהתלות בחוץ ובעולם המנוכה, גורמת לאדם להיות מתוקן ומכוון. ברוכים תהיו, חזקו ואמצו.